היי, שלום לכולם. כעת אנחנו נמצאים באילת יחד עם הנבחרת של עמית אופיר, ואנחנו בשלב הזה נכנסים לווילה שהגענו, וילה ששכרנו למשך שבוע ימים. פה אנחנו הולכים לכתוב את הספר, כל אחד מאיתנו הולך לכתוב את הספר, חלק מהאנשים יכתבו את הספר הראשון, חלקם יכתבו את הספר השני, אבל אנחנו הולכים לכתוב את הספר פה בווילה הזו, שככה וילה מאוד מגניבה, ואני רוצה להראות לכם איך זה נראה גם מבחוץ וגם מבפנים. נתחיל מבחוץ, כרגע אנחנו נמצאים בחצר של הווילה, כמו שאתם רואים יש חנייה, יש חצר גדולה לכל מה שככה צריך, כיף, זה גם נראה טוב, נראה מאוד טוב. וכעת אני הולך לכיוון של הכניסה של הווילה עצמה. כמו שאתם רואים יש גם בריכה פה, בריכה שלנו פרטית אישית, שככה בין לבין אנחנו נעשה כיף. איזה יופי, תראו איזה יופי, זה כיף, לייף סטייל ברמה הגבוהה. שולחן לשבת לארוחות ערב, ארוחות בוקר וצהריים. מטבח. ניכנס לכיוון החדרים. יש פה חדר ראשון, לכל אחד מאיתנו יש חדר, זאת אומרת אנחנו חמישה אנשים, זאת אומרת יש חמישה חדרים. שירותים, מקלחת. עלייה לקומה השנייה. יש לכם פה את כל המטבח המוצר לגמרי, כל החלק של הסלון, מה שאתם רואים. נצא עכשיו החוצה, נראה את את היצירת מופת. איזה כיף. כמובן שהמטבח מאובזר, יש פה הכל כמו שצריך, מקרר, כל הדברים שאנחנו צריכים. פה זה אקסבוקס, אפשר לשחק בכיף. כעת נעלה לקומה השנייה. חדר שינה נוסף עם טלוויזיה. מקלחת. חדר שינה נוסף. פה יש מרפסת גדולה שאפשר לשבת בה, כמו שאתם רואים. זה המיני מרפסת הקטנה, מפה אפשר לראות את כל הנוף. כמו שאתם רואים, הווילה נמצאת קרוב לים, קרוב בעצם למרכז, שזה כיף, נגיש.
פשוט מדהים. זאת, כמו שאתם אומרים, את המרפסת השנייה שלנו, המרפסת הגדולה יותר. זהו, אנחנו הולכים להיות פה במשך 7 ימים, הולך להיות כיף גדול, הולכים ליהנות, הולכים לכתוב, הולכים להעצים, לעזור אחד לשני. עם פינוקים, עם ליווי של... פינוק אחד גדול.